תודה רבה, שלום. ובכן, הכותרת הכללית של כל הסדרה הזאת היא ירושלים שלי, ויכול להיות שהכותרת הנכונה יותר היא שאנחנו של ירושלים, לא היא שלנו, משום שמי שקובע את העניינים בירושלים ומי שמנהל את העניינים בירושלים היא העיר עצמה ולא אנשיה. ואם הם אנשים שמנהלים את הדברים, הם לא האנשים החיים בירושלים היום, אלא אנשים שחיו בירושלים פעם, לפעמים לפני תקופות ארוכות מאוד. אני נוהג לצטט ושב ומצטט את הסופר האמריקני הרמן מלוויל, שביקר בעיר הזאת לפני 160 שנה בערך, והיו לו עיניים חדות דיין של אורח לרגע שרואה כל פגע, והסתובב בעיר ואמר, בסופו של דבר, אחד המשפטים המסכמים היפים שלו היה, ירושלים מוקפת בתי קברות, מה שנכון גם היום, ירושלים מוקפת בתי קברות, והמתים הם הגילדה החזקה ביותר שלה. כלומר, הם אלה שמנהלים את העיר, והאמת היא שהם משמשים פה כמעט בכל תפקיד אפשרי, ועל אף המריונטות החיות שאנחנו רואים בפוליטיקה, בעירייה, בציבוריות שלנו, מאחורי כתפו של כל אחד מהם עומד איזשהו מת נכבד מאוד מעברה של ירושלים וקובע מה שנעשה כאן. ואני אדבר היום על תחושותיי כלפי העיר, הן כילד שנקרע בין אהבתו לכפר ובין מגוריו כאן, וגם כאדם מבוגר יותר שירושלים מופיעה בכתיבתו. ואתאר מעט את חיי בעיר וכמה דברים שאני זוכר וכמה דברים שכתבתי עליהם בסופו של דבר גם בספריי. ובכן, יש קטע ממגוריי בירושלים שאינני זוכר כלל, וזו איזו שנה שחיינו, כך סיפרו לי הוריי, כשהייתי כבן שנה וחצי או משהו כזה, בנחלת שבעה, בחדר סחור, בקומת קרקע, ליד מאפייה שהייתה בנחלת שבעה. ולפני ואחרי היינו בקיבוץ גינוסר על שפת הכנרת, ואחר כך גרנו בשיכון קריית משה בכניסה לעיר, ליד בית חינוך עברי. אני חושב שהזיכרונות המעניינים הראשונים שיש לי מן העיר קשורים בשני דברים. האחד הוא איש ושמו אמוץ כהן, ואני אדבר עליו עוד מעט. והשני היא הקרבה היתרה של שיכון קריית משה לשלושה מוסדות ירושלמיים מאוד חשובים ולדעתי מאוד מאפיינים. בית חינוך עברי, בית היתומים דיסקין ובית המשוגעים, ככה קראו לזה אז. אני יודע שזה היום לא תקין מבחינה פוליטית לומר דבר כזה, אבל קראו לזה בית המשוגעים, כנראה כי היו משוגעים בפנים, היום כבר לא משתמשים במילים האלה. עזרת נשים, שגם הוא כבר חרב ואיננו. מבית היתומים היינו שומעים צעקות נוראות שהשתלבו בספרים של דיקנס, שאבא שלי היה נותן לי לקרוא. עם הילדים של בית חינוך עבריים היינו משחקים, וזה היו משחקים מאוד מעניינים, כי אנחנו שיחקנו עם ילדים של בית חינוך עבריים משחקים שמשחקים עם ילדים רואים. זאת אומרת, שיחקנו איתם תופסת, מחבואים, והם שיחקו נפלא את המשחקים הללו. והמשוגעים היו מסתובבים די חופשי בשיכון. זאת אומרת, וכנראה שמדיניות של פתיחת וסגירת השערים הייתה אז שונה, ואני זוכר שזה איש לא ראה בזה דבר שאיננו בסדר. לפני כמה שנים שמעתי הבחנה מעניינת מידידי בית מיכאל, שהוא תל אביבי שהגיע לירושלים כסטודנט ומאז נשאר פה, והוא אמר, פעם היה בירושלים לכל שכונה היה משוגע, שהכירו אותו בשמו ומנהגיו. זאת אומרת, ידעו את הכינוי שלו, קשר לאחד וכו' וכו', וכל אחד היה לו המנהג שלו. והיום יש בכל שכונה בירושלים אחד נורמלי, שמכירים אותו, מכירים אותו בשמו ומה הוא עושה ובמה הנורמליות שלו מתבטא. אני כתבתי
על השכנות למוסדות הללו בשני ספרים. התיאור הספרותי של שכונת קריית משה, את התיאור הספרותי כתבתי בספר בביתו במדבר, שבו יש פרקים שלמים שמתארים את שיכון קריית משה ואת קריית משה בכלל, וברשותכם אקרא לכם מעט. התמונה שאני קורא עכשיו היא תמונה שראיתי במו עיניי שהייתי ילד קטן, ופה שייכתי אותה לא לי אלא לזוג שיכלו להיות הוריי האמיתיים, אבל בספר הזה הם ההורים של המספר, שהוא כמובן אדם אחר. ובכן, הזוג שעומד להינשא יושבים ליד בית המשוגעים עזרת נשים ומסתכלים לעבר המדרון שעליו מתחילים כבר לבנות את השיכון שבו הם עתידים לרכוש את דירתם. כאן הכל יהיה חדש, הכריזה אמי, ואני אשתול כאן שקד וסנטה רוזה ושני רימונים, אחד מתוק ואחד חמוץ, ואני עזרה בצל ירוק וסיגליות, ואני אגדל לא הערי ופלפלים חריפים ופטרוזיליה ועגבניות. אני ואני ואני, חייך אבא, כל כך הרבה תוכניות וכל כך הרבה אני. אמא צחקה וכבר אמרה להשיב לו דבר, אבל פתאום חרק שער קטן של ברזל, ופתח מחליד נפער בקיר האבן של עזרת נשים, ואיש קופי וצנום ויחף הגיח ממנו, ורץ במהירות בדרך האפר ההולכת אל מבוא השמש. זאת הייתה דרך האפר שנסללה אז לעבר קריית הממשלה שהחלה להיבנות. זאת אומרת, זה דרך שמסעיות היו נוסעות בה לקריית הממשלה. הרמות של חול וחצץ היו פזורות לאורך הדרך. האיש עבר את העיכול הראשון, השתוכח וחרה והסתתר מאחורי אחת מהן. מה הוא עושה? שאלה אמא. הוא בורח, עוד מעט הם יצאו והתפסו אותו, אמר אבא, בואי נלך מכאן. אבל אמא חייכה חיוך סקרני למשוגע שנראה לה כאילו נמלט מבין הדפים של אחד מספרי הקריאה שלה. גופו הארוך הכפוף הרעיד מצחוק תנים כבוש, עורפו המזוהה מתחנן לגירוד, ועיניו האדומות קרצו בבקשה שלא תסגיר את מקומו. אולי צריך להיכנס ולומר להם שהוא פה, אמר אבא, אבל אז כבר נורו מן השאר שני אחים בחלוקים מתבדרים ודלקו אחרי הנמלט. הם לא השגיחו בו, חלפו ליד הערימה שמאחוריה הסתתר והמשיכו במרוצתם הכבדה. כשנעלמו שני הרודפים מעבר לגבעה, קם המשוגע ממחבואו, חבט בבלויו לאבקם, ובמחול מנצחים איתי וחגיגי יצא לשוב אל המוסד, קד קידות ומנופף בשתי ידיו לחבריו שנטלו על סורגי החלונות ויללו מעוצם העליצות. זו תמונה שאני זוכר היטב מגיל 5 או 6, משהו כזה, של המשוגע שלא ברח, אלא רק רצה לעשות צחוק מהאחים שידע שיצאו בעקבותיו. ובאשר לתמונה הכללית של השכונה, אני זוכר שההתרשמות העזה שלי הייתה שבקריית משה ירושלים מסתיימת. זאת אומרת, ואכן כך היו הדברים. רחוב בן דור היה אז, שהיום הוא רחוב של ארבעה מסלולים, היה אז דרך אספלט קטנטונת שעלתה רק עד הפתח של בית חינוך עברים, ומשם התחילה דרך אפר. מעברה היה שדה פתוח שהיום בנויה עליו ישיבת מרכז הרב, שאז עוד לא הייתה שם, ומעבר לה היו בתי בן ציון. אני תיארתי בספר הזה גם את הרצח של יהושע בן ציון, של אביו, סליחה, שהייתי עד ראייה לו בגיל 8 או 9, וגם הייתי אחד הילדים שנחקרו על ידי המשטרה. אם אתם זוכרים, האיש שרצח אותו אחרי שישב בכלא היה איש שמחר בורקס בקיוסק על יד הדואר המרכזי. ויום אחד אמרו לי שנחמיה הצולע, ככה קראו לו, מוכר בורקס ליד הדואר המרכזי, ואני כבר אז אדם בוגר, הלכתי לראות אותו, כי נחמיה הצולע היה בילדותי כמו שאינג'ן ג'ו היה בשביל תום סויר והקלברי פין של מרק טוויין, מין דמות מבהילה ביותר. כל הזמן אמרו שלנחמיה הצולע, שהיה נהג מונית, יש טומי גן בתוך הבגז של המונית שלו. וכשהוא רצח את בן ציון, הסתבר שאכן היה שם טומי גן, שלא מדובר במעשה דבר רכילות. ואני באתי אל הדוכן שלו וקניתי בורקס, וכנראה שהסתכלתי בו באיזה מבט
הייתי אז כבר מעל גיל 40, והוא הסתכל עליי ואמר, אתה מהילדים שראו. אמרתי לו, כן. אז, והחלפנו חיוכים קטנים של בעלי סוד. זה היה, ירושלים הייתה עיר דרמטית, וילדים היו חשופים יותר לדברים, אבל התחושה הייתה שכאן העיר נגמרת, ומעבר לבתי השיכון, מתחיל הטבע וההרים והסלעים ותל אביב, ומאחורי זה צריכה להיות תל אביב. בימים ההם הסתיימה ירושלים בפתאומיות. הנה מעבר לקיר ממש גבול, קו ברור וחשדני, מצידו האחד השיכון ואנשיו, צרכניה קטנה ומרודה וערוגות הססניות של נוי, ומן הצד האחר חיות סמורות וערומות והקוצים העקשנים של שדות הבר. עד כאן עיר ורחוב ואדם, ומכאן והלאה ארצות הטרשים, הבתה וההר. גבול של ממש על כל פרטיו ודקדוקיו. יש שאפילו קריאות קרב נשמעו, צעקת ברוד וצבחת הנץ. אני, בכל מקום שאני מרצה, אני צריך להסביר מה זה ברוד, ופה אני רואה עצמי פטור, אין מבחינת הכתובות שלכם, והן תסלחו לי מבחינת הגיל של רוב הנוכחים. אני יכול להגיד ברוד בשקט. נשיפת זעמן ומרמס מחבש. מזה בתים ומדרכות, חבלי כביסה ואור חשמל חיוור. ומזה הפרה והאבן, התן והדרדר. בצהרי הקיץ התלהטו הסלעים ובחצות פקעו, ובחורף נקבו ביניהם השלוליות הקרות הצלולות שקרקעיתן דשא ירוק נע לאיתו, ומימיהן צורבים מריר אורן של קרפדות. גמלי שלמה טרפו שם טרף, החפרפרת חתרה אל אדמת הגינות, ולפעמים הייתה להקה של כלבים שהתפרעו עוברת, מצפינה במרוצה לא נלעת, מושכת אחרי השובל של אימה ורצחנות. ושלושה בניינים גדולים ניצבו על שכונת ילדותי, כזקיפים בשלוש רוחותיו, בית היתומים המבוצר הקודר, בית המשוגעים הנעול על סורג ומסגר, וקרוב מן השניים האלה, ממש אצל בתינו שלנו, חינוך עברי. כך בקיצור קראו יושביו ושכניו לבית חינוך עברים לילדי ישראל, המוקף בגנו האסור בחומותיו ובברושיו. בניין בניין ודריו, בניין בניין וצעקותיו, בניין קירותיו ובריחיו. אותו תיאור עצמו, שכאן הוא תיאור במה שאנחנו קוראים פיקשן, תיארתי בספר האחרון שלי שנקרא הדבר היה ככה, שאיננו פיקשן, אלא הדבר היה ככה, הוא ממואר, זאת אומרת צריך להתייחס אליו בחשדנות הראויה שיש לייחס לכל זיכרון של כל אדם. אינני מתכוון לחשדנות שנובעת מן הצורך לייחס לי איזה זדוניות או שקרנות, אלא משום שהזיכרון איננו דבר אמין במיוחד. וכאן תיארתי אותו מקום עצמו, במילים מעט שונות ובסגנון מעט שונה. לשיכון בקריית משה לא היה האופי הירושלמי של השכונות שאבי ודוד שחר כתבו עליי בספריהם, כתבו עליו בספריהם. אני מזכיר את דוד שחר בספר הזה, הוא היה ידיד של הוריי, ופגשתי אותו כמה פעמים גם בילדותי ואחר כך בבחרותי, ואני אוהב מאוד את ספריו, ואני חושב שהפרוזה שלו על ירושלים היא באמת יחידה במינה. ודאי לא האופי שיש לנחלאות, לבית ישראל, לרחוב הנביאים, לשכונת קרם, לבקעה, למושבה הגרמנית ולעוד שכונות ישנות של העיר. לא נראו בו קשתות של אבן, סמטאות של גרניום ויסמין, כיפות וכמרונות, והבלוקים הכאורים שלו לא שמעו על החובה הירושלמית להיבנות אבן. הם נבנו לבנים וצופו בטיח שפריץ אפור. אבל סמוכים לו ניצבו כזקיפים שלושה מוסדות ירושלמיים מאוד. בית חינוך עברים, בית המשוגעים עזרת נשים ובית היתומים הכללי דיסקין. למוסדות האלה הייתה נוכחות חזקה בחיינו. רבים מיושבי בית המשוגעים נהגו לטייל בשיכון והיו חלק קבוע ומעניין מנופו. מבית היתומים דיסקין עלו לא אחת זעקות ומללים נוראות שצלחו את המרחק אל אוזנינו ומילאו את הלב אימה. ועם הילדים של בית חינוך עברים קשרנו קשרים מיוחדים. לא אחת שיחקנו איתם אף במשחקים כמו תופסת ומחבואים. לא אחת סיפרו לנו
ואנחנו סיפרנו להם סיפורים, ולפעמים בערבי הקיץ החמים היינו מתגנבים ילדים עיוורים ורואים גם יחד להציץ בחלונות של חדרי הילדות העיוורות. אנחנו היינו רואים אותן מתכוננות לשנת הלילה. והילדים העיוורים, הבנים, היו צובטים את זרועותינו ולוחשים בהתרגשות עצומה. מה רואים? תספרו לנו מה רואים. הם היו משולהבים הרבה יותר מאיתנו. עיני הדמיון שלהם ראו מחזות שעיני הבשר לא יכלו לראות. שנים אחר כך, באחת השיחות שלי עם אבי על עירו האהובה, אמרתי לו שירושלים שלי אינה הר הבית, הר הזיתים, גג מנזר נוטרדם. אני בחרתי במיוחד במשפט הזה כי זה שם של שיר ידוע של אבי, כיצד הוא עומד על גג מנזר נוטרדם, הוא מביט אל העיר העתיקה השבויה, השווקים, השכונות והסמטאות שתיאר בשיריו ובסיפוריו, אלא השיגעון, העיוורון והיתמות של שלושת המוסדות ההם. והוא להפתעתי חייך ואמר שאני צודק אף יותר ממה שאני משער. כאן בשיקון הייתה לי אמי גינה קטנה והשקיעה בה את כל הידע והגעגועים שהיו בה לעמק, לאדמה ולחקלאות. עבדה ביחפה, לבושה מכנסיים קצרים שעשו סחרחורת אפילו לעברים שהלכו בסמוך. כמעט למעלה משם, במקום שהיום בנויה ישיבת מרכז הרב, היה שדה טרשים פתוח והרפתנים של גבעת שאול הסמוכה היו רואים בו את פרותיהם. הפרות האלה, אף שהיו ירושלמיות, היו לאמי כדרישות שלום מן הכפר. והיא הייתה יוצאת, היא אומרת, יוצאת לשוחח איתן. זו הייתה האמירה. אני נולדתי לזוג הורים שהיו שונים מאוד זה מזה מבחינת הרקע המשפחתי שלהם, ודומים מאוד זה לזה מבחינה של העדפות תרבותיות וגישות חינוכיות. מבחינת הרקע המשפחתי, אבי היה ירושלים. הוא היה אוהב, סוגד, עבד העיר הזאת, הוא הגדיר את עצמו באחד משירה, ואלה גם המילים שחקקנו על קברו, עבד העיר הזאת, משורר שהקדיש רבים משיריו לעיר, איש ימין, איש אצל לפני קום המדינה, אינטלקטואל, אוטודידקט, איש של תנ"ך, ספרות, לאומי מאוד בהעדפותיו התרבותיות והפוליטיות. אמי הייתה בת למשפחה סוציאליסטית מנהלל, ממושב העובדים הראשון. אני אומר ממושב העובדים הראשון כדי שתבינו ששניהם נולדו במקומות קדושים, כל אחד לפי האמונה שלו. והיא באה ממשפחה שבה האחים וקרובים היו או בחיש או בפלמח או בהגנה או בכולם גם יחד. של ההורים הייתה אמונה סוציאליסטית עזה וחריפה. המילה עירוני הייתה בנהלל מילת גנאי, לא ציון עובדה. זאת פשוט הייתה מילת גנאי. אפילו אני עוד זכיתי להתכבד בה בשנים שגרתי בנהלל. וההתייחסות לאבא שלי בקרב המשפחה בנהלל ובקרב הנהללים בכלל, הם העריכו מאוד את הכתיבה הספרותית שלו ואת חוגי התנ"ך שהוא העביר בנהלל וכולי, אבל הוא היה עירוני, הוא היה ממושקף, וכמו שאמר אחד הדודים שלי, עם דעות ימניות וידיים שמאליות. זאת אומרת, שני דברים שבכפר לא הסכימו לקבל. הוא מצידו התייחס אליהם בהתנשאות מסוימת מבחינה אינטלקטואלית והשכלתית. היו בנהלל כמה מהזקנים, מהמייסדים, שיכול היה לדבר איתם על נושאים שונים, אבל לא הרבה מעבר לזה. וכיוון שהיה איש מתוחכם, אחד הלגלוגים היפים שלו עליהם היה שכשהוא היה מגיע, לא הרבה, כשהיה מגיע לביקורים בנהלל, הוא נהג לרדת אל הסככה של תרנגולי ההודו ולצעוק להם יחי הסוציאליזם, ותרנגולי ההודו היו עונים במקהלה כמו שתרנגולי ההודו אוהבים לעשות, ואז הוא היה אומר בבקשה ככה זה קורה. זאת אומרת, זה, הנה לכם, הקמנו מפלגה סוציאליסטית חדשה. לפעמים זה היה משעשע, לפעמים זה לא היה משעשע בכלל, לפעמים זה היה באמצע. אני מתאר בספר הדבר היה ככה, כיצד דודי
היה מגיע לפעמים לבקר מנהלל את אחותו, והיא הייתה מכינה לו את כל מה שצריך לתקן בבית, כי אבא שלי מעבר להחלפת נורה לא ממש רצה או ידע מה לעשות. אגב, הוא הוריש גם לי את היכולות האלה. וכשהדוד מנחם היה מגיע מנהלל, הוא גם היה מביא איתו כמה כלי עבודה, כי בצלנו בבית לא היו, ומיד הוא היה צריך להחליף משהו מתחת הכיור, לפתוח סתימה, להשחיל חוט חשמל בקיר, להחליף בתי מנורה, כל מיני דברים שהצטברו מהביקור הקודם. ואז הייתה תמונה מאוד נחמדה, כי הוא היה עומד על כיסא שעמד על שולחן ומתעסק עם איזה בית מנורה. אני הייתי עומד ונושא עיניים מעריצות, כי אני, אמנם זה לא ככה קרה, אבל הרגשתי שאת השיר "יש לי דוד מנהלה לעשות הכל יוכל", כתבו עליי בעצם. ואבא שלי התמלא חשש שאולי הנוכחות הזאת של הנער מנהלל שמתקן אצלנו בכישרון כזה כל דבר, תפגע במעמד הגברי שלו, בביתו שלו. אז הוא היה מתחיל להסתובב סביב השולחן ואומר לו, לא ככה, לא ככה, תבריג, תבריג פה, תעדק את זה קצת יותר. ובסוף הדוד שלי היה מוציא את כל המסמרים והברגים שהוא החזיק בתוך הפה בזמן העבודה, ואומר לו, שלב, ככה הם קראו לו, שלב, שלב, לך תכתוב שיר. וזה ההבדל. הוא הכיר ביכולתו של אבא שלי לכתוב שיר, כמובן, אבל איך אפשר לשוות את זה ליכולתו של בן הדור השני של מושב כמו נהלל, לבנות, לתקן, לחרוש, לרסן עגל משתולל, לחלוב פרה. אלה היו הדברים שהוערכו, ואימא שלי בעניינים הללו הייתה ללא פשרות. זאת אומרת, היו לזה צדדים לא כל כך יפים, כמו ההתנשאות הנהללית המוחלטת שלה על כל מה שלא נראה לה בירושלים, אנשים מן האמונות הלא נכונות, העדות הלא נכונות, ההתנהגויות הלא נכונות. נהלל הייתה מבחינתה איזשהו סי, וכך היו הדברים, כך היא חונכה בכפר שלה. זה דור שלם שגדל בצורה כזאת. מן הצד השני, אבי שראה בנערי נהלל מהגיל של החבורה של שייגצים ופראי אדם, זאת אומרת, זאת הייתה התפיסה שלו. ועד היום, אני חושב, מבחינה מסוימת, לטוב ולרע, אני נמצא על איזשהו חבל כזה שבין, על התפר, על קו התפר, בין שתי התפיסות הללו. למרות שנהלל שוב איננה נהלל כפי שהייתה נחשבה אז, ומי שניצח בסופו של דבר בחברה הישראלית ובפוליטיקה הישראלית זאת ירושלים. זאת אומרת, אין ספק שנהלל הפסידה ודגניה הפסידה ועין חרוד הפסידה. ירושלים ניצחה. והרוח של ירושלים היא הרוח שהיום מכוונת את הפוליטיקה הישראלית, את הכלכלה הישראלית, את העדפות התרבותיות הישראליות, בכך אין שום ספק. אבל אני חייתי באותם שנים שבהם השניים, ההתיישבות העובדת הסוציאליסטית בירושלים, התחרו זו בזו, ולפחות הייתי עד ללא מעט מקרים שבהם נהלל הקטנה והעגולה לא היססה להתנשא על פני ירושלים הקדושה, הזקנה והוותיקה ממנה. בספר שלי, עשיו, הוא הרומן השני שלי, חזרתי מעט לירושלים. רומן רוסי, הרומן הראשון שלי, כמובן שמרוכז במושב עובדים בעמק ישראל, במיוחד ציינתי שם שצורתו, צורת האות האנגלית H, בתקווה שיבינו שזאת לא נהלל, אבל זה לא עזר כל כך, כולם החליטו שזה נהלל. אבל האמת היא שברומן רוסי, המושב שמדובר בו, יש בו סיפורים גם מנהלל, גם מכפר יהושע, גם מכפר יחזקאל, ורובו בדוי, לא מכאן ולא מכאן ולא מכאן, אבל יש אזכורים של דברים שאכן קרו במקומות הללו. בעשיו שבתי לירושלים לתקופה של
מעט לפני מלחמת העולם הראשונה, תוך מלחמת העולם הראשונה, ואחר כך ב-1927 המשפחה שאני מתאר כאן עזבה את ירושלים. באותו לילה ביולי 1927 שבו התרחשה רעידת האדמה הגדולה של ירושלים, הם המשפחה, בלי לדעת שתתרחש רעידת אדמה, מן הגרים הרוסיים, הסובוטניקים, הגרים של יבנאל, אישה בהירה גדולה, אנלפבטית קצת וחסונה מאוד, עוקדת את בעלה מן היישוב הספרדי הישן של ירושלים, ממשפחה של אופים, גונבת את המרכבה הדו-אופנית של הפטריארך היווני, משליחה את בעלה בפנים, לוקחת את שני ילדיהם התאומים, רותמת את עצמה בין היצולים ונמלטת מירושלים, כי היא לא יכולה לחיות שם יותר. ב-12 ביולי 1927, סמוך לשעה 3 בלילה, הגיחה פתאום משער יפו מרכבת הטק, הקלה וההדורה של הפטריארכיה היוונית. הצוות המוכר, הפטריארך, רכבו הערבי והסוס הליפיצני, נעדרו ממנה. שני ילדים קטנים ישבו על מושב הרכב ואחזו במושכות, ובין יצולי העץ הייתה רתומה אישה גבוהה ובהירה, רחבת כתפיים ויפת מראה. כמה שעות קודם לכן, כשירדה אפלה על ירושלים, לא שיער איש אילו הפתעות היא צופנת בכנפיה. ככל הלילות נפתח גם הלילה ההוא בשקיעה המקומית המסורתית רבת היפעה והרושם, אחר כך מהרה העיר להתאפד בעלתתה הנודעת, משימה עצמה שקועה בחלומות. מן הקמטים הגיריים של גופה נדפו ריחות של שתן ואפר. זה מעניין איך העיר לא השתחררה מריחות של שתן עד היום. זה פשוט אי אפשר להבין את הדבר הזה. אני עובד מחצית השבוע במשרד במערכת ידיעות אחרונות בירושלים, זה ברחוב הרב קוק. וכשאני חוצה, וכשאני בא מנחלת שיבה וחוצה את רחוב יפו ונכנס בסמטה הזאת הקטנטונת, המבוי הזה שהולך לרב קוק, זה כאילו אני ילד בן 5 הולך עם אבי בסמטה של בהרי ליד השלט מקום קדוש אסור להשתין פה. הירושלמים פשוט לא מסוגלים לרסן את עצמם בתחום הזה. מן הקמטים הגיריים של גופה נדפו ריחות של שתן ואפר, ענבי דבוקי רקובים וירוקה של בורות מים. אחריהם נקבצו ובאו יתר איתורי הלילה, נבואות שמתוך שינה, הנחות תרופות של דחיקת הקץ, יללות הרעב של חתולים ויתומים, הייחולים והציפיות. הכל המתינו. בפתח הקישלה פסע השוטר הבריטי הלוך ושוב אל קץ משמרתו, האופי הגמד של הרוב הארמני התפלל לתפיחת עיסתו, הפתקאות שבכותל למלאך עם שק המשי, הבורות הניחרים לרביבי הגשם, קופות הצדקה לטפטופים של כסף. הזמן, המורה הגדול, נע לאיתו. סוחרי העתיקות חיכו לפתעים, הסלעים האפורים לאזמלי החוצבים, העגונות של מלחמת העולם לשיבה ולגאולה. ליד כיפת הסלע סבבו השומרים המאוריטנים, נהמו מעמקי חזותיהם וחיכו לחופר שיהין לעלות ולתמה את ההר בזיבת הכלבים של נשימתו. גם המתים, פה אני שם מרכאות כי זה ממלוויל מה שאמרתי קודם, עיקר מניינם של תושבי העיר הקדושה, חיכו, פשטו את עצמות ידיהם לנדבה של אור ובשר, יפנו ערובות ריקות מעיניים אל אחרית הימים, אופק בדוי זה שנפגשים בו האדמה והזמן. במערתו האלומה התמודד המלך על משכבו, חרק וקשקש בצלעותיו. זהו כמובן דוד, על סמך אותה אגדה שהייתי קורא בויהי היום של ביאליק כשהייתי ילד. רוח קלה ובואשת נשבה במחילות האפר, פרטה על מיתרי הנבל התלוי למרשותיו, רפרפה על שרידי השיער האדום הדבוקים לגולגולתו, בחנה את פיפיות חרבו ואת חלקת מגינו, אך הילד שיגיש אל לסתותיו וצפחת המים המחיים, הילד התם החרד שייתן כף קטנה בידו ויוציאנו מקברו אל עמו המייחל, גם הוא התמהמה ולא בא.
ובמזרח, מעבר להר הזיתים ולמצוקי העזאזל, חיכה יום חדש להיוולדו. ה-12 ביולי 1927 התמרק והצטחצח לכבוד הצטרפותו אל תולדותיה הנשגבות של העיר. ירושלים שפרקיה ואנשיה כבר איבדו את גמישותם, שגידולים של אבן המאירו את איבריה, שזיכרונות של תהילה וכאב עינו את לילותיה, המתינה לניתור הגדול, לנסיקה המשחררת, למשק הריחוף של מעלה. ואז מתפרצת רעידת האדמה, והאישה הזאת דוהרת משער יפו רתומה למרכבתה. הזכרתי קודם את עמוץ כהן, ואני רוצה עכשיו לשוב אליו, כי מבחינתי עמוץ כהן הוא איש חשוב מאוד בדברי ימי הירושלמי. עמוץ כהן היה מורה לטבע וחוקר טבע. הוא יליד העיר המושבה מוצא, ושמו נגזר כסיכול אותיות של מוצא. עמוץ ומוצא הן אותן אותיות. הוא היה בן גילם של סבי וחבריו מן העלל, אבל להבדיל מהם הוא היה יליד הארץ. הם באו מרוסיה, הוא נולד כאן. עמוץ היה המורה של אבי לטבע בגימנסיה העברית כשאבי היה נער, וכשגרנו בשיכון קריית משה, הוא גר מעבר לקיר, בכניסה, בבלוק שלנו היו שלוש כניסות, זה נקרא בלוק המורים בשיכון, כי גרו בו זבולון טוחמן, פרופסור זיו, אבא שלי, שלום צירלין, משפחת ריבק, משפחת קניג, שהיה מזכיר הגימנסיה, זבולון טוחמן היה אז מנהל הגימנסיה, ובטח אתם, יש מי שזוכר את ספרי המתמטיקה שלו. מה? קלעי טוחמן, כן. זה היה בלוק המורים, ועמוץ כהן גר בכניסה הראשונה, ואנחנו גרנו בכניסה השנייה, בקומות קרקע, כלומר היה לנו קיר משותף, ואני הייתי רואה אותו כל יום, הולך עם תרמיל קטן לשדה, אותו שדה שתיארתי קודם, שהיום בנויה עליו ישיבת מרכז הרב, ושם הוא היה מחפש חרקים, מחבישים, נחשים, עקרבים וכו'. חלקם היה מביא הביתה לגידול ומעקב, חלקם היה מסמן את מקומם בשדה וחוזר אליהם לצפות בהם. הוא כתב גם מספר ספרים, הוא כתב ספר שנקרא בסוד החבישים, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל חלק משמות החבישים בעברית הוא נתן. אחר נקרא חרקים, על כל מיני חרקים שהוא חקר אותם, ועוד ספר שנקרא עונות השנה, שיצא בהוצאת עם עובד בשנות ה-50, ואם יש פה אנשים שאוהבים גם טבע וגם עברית, כי ספר זה כתוב בעברית שאין דומה לה, כדאי לו מאוד להשיג את הספר הזה בחנות ספרים של יד שנייה, הוא מתאר את השתנות הטבע והנוף לפי עונות השנה בהרי ירושלים. עונות השנה, עמוץ כהן. ואני הייתי רואה אותו יוצא, והוא עורר את סקרנותי. אני הייתי אז בן 6 והוא בן 60, משהו כזה. היה לו שיער לבן מאוד ועיניים כחולות מאוד, והוא היה הולך תמיד ככה קצת כפוף ועם הידיים ככה מאחורי הגב, ובודק את מה שהוא רואה. ואבי ראה שאני מתעניין במה שהוא עושה, אז הוא דיבר איתו שאולי ייקח אותי איתו, והייתי הולך איתו. זה היה, וזה הדבר המעניין מבחינתי, שאת שיעורי הטבע שלי הפרטיים קיבלתי דווקא בירושלים ולא בנהלל. כי בנהלל הוראת הטבע בבית הספר הייתה הרבה יותר טובה מהוראת הטבע בבית הספר בירושלים. בזאת אין ספק. למדו מחוץ לבית ספר, למדו בטבע, למדו בשדות. אבל איש כמו עמוץ כהן מבחינת הידענות בטבע לא היה במורים בנהלל, וגם לא הייתה לי ההוראה הפרטית הזאת שאני הולך עם אדם כזה ולומד ממנו. הוא זה שנטע בי את הגרעין הזה של אהבת הטבע ובעיקר החרקים. הלימודים האלה הסתיימו בטרגדיה קטנה שהוא יום אחד מצא איזה קן של צרעות מזרחיות, של דבורים באדמה, בשדה,
אמר לי שהוא רוצה שאני ארשום את יומן, תצפית בקן, נתן לי פנקס ועיפרון, עשבתי איזה חצי שעה ורשמתי, בא דבור ודבורה בפיו, יצאו שני דבורים, בא דבור ורגב קטן בפיו, זה קצת שימם אותי אחרי חצי שעה, ועברתי לניסויים, מתצפיות לניסוי, והניסוי היה לשים סמרטוט על פתח הקן ולראות מה קורה. ואחרי שהצטברו כמה עשרות דבורים נזעמים על פה הקן מבחוץ, וזמזום הרם ונזעם נשמע מבפנים, במקום לזחול הביתה בשקט, נחמרו רחמי על הקן והסרתי את הסמרטוט מהפתח. זה נגמר בחדר מיון וב... חום גבוה ואוזניים בגודל מופרז ועוד כל מיני, לא לא, אני חטפתי שש עקיצות בראש, בכתפיים, בשביל ילד קטן זה מאוד מסוכן אפילו, אבל כמו שאתם רואים נותרתי בחיים. אבא שלי הלך לאמוץ ושאל אותו בטרוניה מסוימת מה קרה, והוא אמר הוא לא נהג כפי שהוריתי לו, והוא צדק. הוא צדק, הוא אמר לי בדיוק מה לעשות, לשבת שני מטר מהקן, לא לזוז, רק לרשום, והוא בהחלט צדק. על כל פנים, לימים קיבלתי שני פרסים מאוד מוזרים, הייתי אומר, פרסים ספרותיים מאוד משונים שאף סופר בארץ לא קיבל, וגם לא בעולם. לדעתי, אחד הוא פרס ספרותי שניתן רק פעם אחת, על ידי האגודה האנטומולוגית הישראלית, זה האגודה של חוקרי החרקים, על הספר רומן רוסי, ויותר מ-20 שנה אחר כך קיבלתי פרס ספרותי מן המחלקה הזו, מחלקה לזואולוגיה של אוניברסיטת תל אביב, על הספר יונה ונער, על תיאור הציפורים הנודדות. וגם את זה פרסים מאוד נדירים, מאוד חשובים מבחינתי. זה כמו בשביל סופר תורני צעיר לקבל הסכמות של רבנים חשובים לספרים שלו. אמוץ עוד היה חי כשקיבלתי את הפרס האנטומולוגי, ובאתי אליו לספר לו, כבר גר אז ברחוב רדק ברחביה, כבר היה לו קשה ללכת, וישב בבית ושאלתי אותו ככה איך הוא מבלה את זמנו, והוא אמר שהוא חוקר דבורה סוליטרית שחיה בקיר של המרפסת. הוא לא צריך לצאת יותר לשדה, יש לו דבורה אחת, דבורה סוליטרית, כלומר שאינה חיה בחבורה של, בעם של דבורים, יש גם כאלה, ויצאנו למרפסת, והוא הראה לי אותה, והוא הסביר לי עליה כשם שהיינו בימים ההם. הוא באמת היה איש בעל ערך, ואני אסיר תודה לאבי שהפגיש בינינו, וזכיתי להכיר אותו. כשבאנו לנהלל, כשהייתי בן 9 עברנו לנהלל כי אמי רצתה ללמוד הוראה. בנהלל היה סמינר למורים עם תוכנית מרוכזת שגמרו, קיבלו תעודה אחרי שנתיים של לימודים במקום 3 או 4, זה מין לימודים של 8 שעות ביום, כל יום, ועברנו לנהלל. אמי קצת חששה מהמפגש שלי עם נערי נהלל. אני הייתי ילד לא מפותח פיזית כמו שהיו רוב הבנים בנהלל, גם היום הם יותר מגודלים ממני רובם, אבל גם בקרס. והיא גם ידעה שבנהלל יש משהו שנקרא יום האילן. יום האילן הוא מסורת נהללית יפה שנמשכת עד היום. בכל ט"ו בשבט כל ילדי בית הספר צריכים לזהות מיני צמחים, עצים, שיחים ופרחים בחדר הטבע של בית ספר, בתוך 150 צנצנות, ממתינים 150 גבעולים, מנפים וכולי, וילד בכיתה א' צריך לזהות 10 מהם, בכיתה ב' 20, בכיתה ח' כבר, היום כבר אין כיתה ח', אבל אז היה, בכיתה ח' 140, ומי שלא ידע ביום האילן לזהות כפי שנדרש, ובוודאי שיש כדאי גם יותר, לא היו שוכחים לו את זה עד זקנה ושיבה. בנהלל בכלל, אם עשית משהו לא נכון בגיל 4,
אתה בעצם איבדת את הזכות שלך להצביע באספת הכפר בגיל 40. זה לא שוכחים, לא שוכחים משגים ותקלות במקומות כאלה. אמא שלי מאוד חששה שאני באתי לשם בכיתה ד', שאני לא אצליח לזהות את 40 או 50 מהצמחים שהייתי צריך לזהות. המורה לטבע היה לוקח אז את כל הכיתה במשך חודש ימים לפני ט"ו בשבט, היינו מבלים שעות ארוכות בשדות נהלל בגבעות שימרון, שזה הגבעות שעליהן בית הקברות של נהלל, ובכרמל, כדי ללמוד צמחים, ונוסף לכך היא גם לקחה אותי לשדות ולחורשות ללמד אותי עוד. עברתי את זה באור שיניי, אני יודע, הצלחתי איכשהו לזהות את את המינימום, אבל אני זוכר שהכפר באמת ייחס חשיבות רבה מאוד ליכולת שלנו לזהות צמחים, אבל יחד עם זאת הכפר ייחס גם חשיבות רבה מאוד לתדמית שלנו, של הילדים, כחלוצים צעירים. זה הייתה ראייה שהודרכה גם בבית הספר. גם בירושלים, אגב, כיוון שאנשי העלייה השנייה בינתיים היו גם במשרד החינוך, הקפידו מאוד על העניין הזה ועשו מהעלייה השנייה עניין לענות בו, ובצדק לדעתי, זאת אומרת לכל חברה מותר להחליט על דמויות מופת בתולדותיה ולהאדיר אותם בבית הספר. אבל אני זוכר אפילו שזה התגנב לשיעורי הטבע כאשר היו מלמדים אותנו את ההבדל בין יתוש הנופלס ויתוש הקולקס בכיתה ב', כאילו בכל יום אנחנו עתידים לפגוש את השניים האלה ברחוב. כל כך למה? כי יתוש הנופלס הוא היתוש שהדביק את חלוצי העלייה הראשונה והשנייה בקדחה. בכל מדינה מתוקנת, אם בכלל לומדים על היתוש הזה, לומדים עליו בשיעורי זואולוגיה. בישראל של שנות ה-50 למדו על יתוש הנופלס בשיעורי היסטוריה ושיעורי חברה, כי הוא היה מין גיבור תרבות ישראלי שלילי. הוא היה אויב המפעל הציוני. אני זוכר שבנהלל עוד היו משתמשים בחוברות הטבע של הדוד יהושע, של יהושע מרגולין. או בהן, או בחוברות טבע של משה כרמי מעין חרוד, היה כתוב משפט נפלא שמעיד גם על הרמה העברית של הימים ההם, אבל גם על העדפות החינוכיות. בצאתך אל השדה, כך כותב המורה לתלמיד, בצאתך אל השדה, בפוגשך חרק זוחל או יונק, שאל אותו, הלנו אתה אם לצרינו? כי הנחש השחור למשל הוא ידיד של החלוץ העברי, הוא אוכל את הנברנים שהם אויבים, אוכלים מן התבואה שלנו. הגרוע מכולם היה יתוש הנופלס, הוא היה הצורר הגדול של הציונות, כי הדביק את החלוצים בקדחת, ואני בהחלט זוכר את הדברים הללו. על כל פנים, כשהגענו לנהלל, היה סיפור, אני לא יודע, אני אציץ אליכם ואחליט אם לספר אותו או לא, כי כתבתי אותו פעם בעיתון, זה הסיפור של איך התברר לי בנהלל שאני צריך להרכיב משקפיים. לספר את זה או לא? לספר. טוב. זה סיפור חשוב מאוד מבחינתי, כי הוא מדגים מבחינתי לא רק את הקריאה שלי בין נהלל ובין ירושלים, אלא גם בין אבי ובין אמי, והבנתי אז שאימא זה נהלל ואבא זה ירושלים, והדבר הובהר בצורה חדה וכמעט אכזרית. כשהגענו לנהלל כבר ידעתי עוד מירושלים שאני כנראה לא רואה כל כך טוב. וברור שכשבאנו לנהלל הבנתי שכאן, שם ראיתי שאני, לא היה שם אף ילד עם משקפיים. זאת אומרת, או שהייתה להם איזו גנטיקה מיוחדת, או שהם פשוט גירשו מהכפר תינוקות קצרי ראייה, אני לא יודע, אבל זה לא התאים לחזון שלהם כל כך. ואני הרגשתי שאני לא רואה טוב, לא ראיתי טוב מה שכתוב על הלוח, ראיתי שילדים אחרים כן רואים מה שאני לא רואה, והייתי במצוקה אמיתית, הייתי בן 9.5 או משהו כזה, והסתרתי את קוצר הראייה שלי, ובהצלחה, קודם כל בהפסקות לא שיחקתי עם הילדים, הלכתי לספרייה של בית הספר וקראתי ספר.
את הספר, פשוט אפשר לקרב אל העיניים, מה שאין כן את העולם, את הילד השכן, או את עמוד החשמל, או לא משנה מה שיש בחוץ. אז זאת עשיתי, אלא שיום אחד המורה שלנו, יעקב מאסטרו, זיכרונו לברכה, איש יקר, תכף אסביר לכם מדוע, נתן לנו מבחן וחשבון על הלוח. השאלות נכתבו על הלוח, היינו אז בשברים מעורבים, אני זוכר את זה כי שם בערך הסתיימה הידיעה שלי במתמטיקה, אני לא עברתי הרבה מעבר לזה. ונתן לנו את התרגילים, פתרנו, הגשנו, ולמחרת הוא החזיר אותם מתוקנים, אני קיבלתי אפס, ואני הייתי תלמיד טוב בדרך כלל, למטה הייתה גם הערה בכתב יד יפה, ובה כתוב, התשובות חלקן נכונות, השאלות כולן לא נכונות. כלומר, לא, אני, והוא בא אלינו הביתה בערב, המורים בנהלל היו מורים טוטליים, הם הבחינו בכל ילד מה קורה, ולא היססו לבוא בערב מבלי שאפילו הזמינו אותם לנקוש בדלת, להיכנס ולהגיד להורים דברים שהטרידו אותם בנוגע לילד. הוא בא, הוא ניסח את הבעיה שלי בצורה שמיד מצא חן בעיני אבא שלי, כי אבא שלי העריך מאוד עברית יפה ואיך אנשים מתנסחים. הוא אמר, הילד מעתיק מהלוח כראות עיניו. זה כבר העיר את פניו של אבי. ואז הוא אמר, מאיר צריך משקפיים. ואז קרה הדבר, ואז הדבר היה כך. אמא שלי קמה ואמרה, זה לא נכון. הלכה לחדר השני ולא ראו אותה יותר. בזאת הסתיימה הפגישה מבחינתה. כי היא מן העלל, ובנים או נכדים של חלוצי עלייה השנייה לא מרכיבים משקפיים, לא צריכים משקפיים. הם כולם גבוהים, רחבי כתפיים, אוחזים במגל ולוחצים על ההדק שצריך. לא נראה לה הסיפור הזה. אבא שלי לעומת זאת, הבריד מנחת. זאת הייתה הנקמה הגדולה שלו במשפחה של אמא שלי, שבה לא היה אף אדם עם משקפיים. הוא טימא את הגנטיקה הסוציאליסטית שלהם עם קוצר הראייה שלו. הוא היה קצר רואי, והוא שמח על זה שמחה גדולה. ולמחרת הוא לקח אותי לאופטיקאי באפולה, ונקבע שאני זקוק למשקפיים עם 2.5 דיופטריות בכל עין, זה הרבה להתחלה, זה מראה לכם, במשך כמה חודשים הלכתי באמת בעולם מאורפל, שאגב מאוד נעם לי. והתקינו לי משקפיים. עכשיו, אני ידעתי שאם אני אבוא עם משקפיים לבית ספר, זה יהיה קיצי. וגם שיערתי שגם הדודים שלי לא יקבלו את זה בעין יפה, ושסבא שלי ירוז את המזוודה הקטנה שלו, יגיד שלא בשביל זה הוא הגיע מרוסיה להקים מדינה, ויחזור לשם. על כן הלכתי למורה יעקב מאסטרו, ואמרתי לו, יעקב, כך וכך המצב. אני מצטער שהסתרתי את קוצר הראייה שלי, אבל אני לא יכול להרכיב משקפיים בנהלל, ואני, כיוון שבסוף שנת הלימודים הזאת אנחנו נחזור לירושלים, אני אבקש ממך את החודשיים האחרונים להניח לי, אני לא ארכיב משקפיים בכיתה. ומאסטרו הוכיח אז את עצמו כמורה גדול ורחמן, למחרת הוא נכנס לכיתה ואמר, כולכם מפטפטים יותר מדי בזמן האחרון, נוצרו פה שכנויות וחברויות, והחליף מקומות של בערך 20 ילדים בכיתה, כדי להסתיר את העובדה שהוא מקדם אותי למרכז השורה הראשונה, כמה שיותר קרוב למרכז הלוח, ושם איכשהו הסתדרתי. כשגדלתי עוד היו שני הדהודים יפים, לאינצידנט ההוא. האחד הוא שכשהוצאתי את הרומן הראשון שלי, אמא שלי שרבתה נחת מכך שהוא על העמק וכולי, אמרה, זה הכל התחיל אז שבמקום לשחק קראת הספרים בספרייה, שהמציאות שלך הייתה מטושטשת והפיקשן היה בפוקוס. ככה היא ניסחה את זה.
והדבר השני הוא שיום אחד כתבתי בעיתון את הסיפור הזה, כי התחיל הפרויקט הזה של מורה לחיים או משהו כזה, ואנשים התבקשו לתאר מורה שהם זוכרים, ואני כתבתי על יעקב מאסטרו, והנה אני מקבל למחרת טלפון מנתניה, והוא מדבר, יעקב מאסטרו, שבינתיים כבר היה יהודי קשיש, והוא אמר שהוא שמח והתרגש למקרא רשימתי, ואמרתי לו, תשמע, במקרה אני מרצה בנתניה באחד השבועות הבאים, ואני אקח אותך, אבוא אליך ואקח אותך להרצאה שלי. ושם סיפרתי את הסיפור, והצגתי אותו לפני הקהל, ואז הלכנו אליו לשתות משהו לפני שנסעתי, ויעקב אמר לי, אני זוכר את הסיפור ההוא היטב, ואני זוכר גם את ההתנהגות של אביך ואמך, ואגיד לך למה הייתי כל כך רחום אליך בעניין הזה, כי הבנתי את המצוקה שלך. יעקב מאסטרו היה ספרדי, מה שבנהלל היה די בעיה. הוא היה ניצול שואה, מה שגם היה קצת בעייתי בנהלה. זה שהוא הציל כיתה שלמה של ילדים מיוגוסלביה במקור, זה שהוא הציל, והוא כתב ספר יפה על העיר שלו ביוגוסלביה. זה שהוא הציל כיתה שלמה של ילדים והצעיד אותם אחר כך ברגל מיוגוסלביה לאיזה עיר נמל שבאיטליה, אני חושב שמשם העלה אותם לארץ, זה לא היה מספיק בשביל הפלמחניקים. והוא אמר שהוא חש בנהלל, הוא אמר מצוקה שכנראה הייתה דומה למצוקה שלך, ככה הוא אמר. הוא אמר, הבנתי ללבך בעניין הזה. את הסיפור הזה של המשקפיים, גם לא נתתי עיבוד ספרותי מסוים, שוב בספר עשיו, בספר עשיו יש, המספר הוא אח תאום, יש שם זוג יעקב ואני אומר יעקב ועשיו, למרות שברור שלמספר אי אפשר, לא קוראים עשיו, הוא מכנה את עצמו עשיו, אבל יהודים לא קוראים לילדים שלהם עשיו, אבל זה כינויו בינו ובין עצמו, והוא מתאר כיצד הוא ואחיו חשים שהם קצרי רואי, ולוקחים אותם אל רופא העיניים. רופא העיניים שאל אותנו אם כבר למדנו את אותיות א-ב. כשישבנו כן, שאל אם אנחנו רואים היטב, ואנחנו הננו בראשינו. אז הסית הרופא את הווילון שמאחוריו הסתתרה גרסתה הרשמית של האמת. לוח לבן ועליו שורות של כתמים שחרחרים מטושטשים. הלוח הזה הוכיח את טענת השלטונות, כלומר המורה של הכיתה. יעקב ואני לא הצלחנו לראות אפילו אות אחת מן האותיות הכתובות עליו. והגברת פנה הרופא לאמא, גם הגברת רוצה לקרוא מהלוח. אמא החבירה, אני רואה טוב מאוד, אמרה. היא אנלפבטית, בגלל זה היא לא יודעת לקרוא. הרופא הניח על שולחנות תיבת עץ, הוציא מתוכה מסגרות ברזל עגולות שהעיקו בחובדן על גשר האף, והחל להציב בחריציין עדשות ולשאול, ועכשיו, ועכשיו. הערפיליות הזהירות של הלוח הלכו והתבהרו, קרמו צורה והפכו לאותיות, והעולם כולו התחדד אימן. זה אגב חוויה שאני זוכר אותה, שהרופא באפולה, האופטיקאי באפולה התחיל לשים את הזכוכיות במסגרת, ופתאום הבנתי מה זה, איך אנשים בעצם רואים. זו הייתה חוויה יוצאת מהכלל. כמו מבין השמשות נבראו פרטים נעלמים לא נחוצים, פרצו למוחי וביקשו להציפו. על שיניו של הרופא פרחו כתמי אישון. הריבוע של קיר המרפאה היה לי תמונה של אישה, שגם בעזרת העדשות החדשות לא היה אפשר לקבוע אם עירומה היא או לבושה. הצקצוקים ששמענו ניתרו על העץ ונהפכו לציפור קטנה והרגמנית. שלוש נקודות מרוחקות היו לאנשים. הבינותי במעורפל שהעדשות החדשות חידדו את ראייתי אבל קיצרו את טבחה. עד כה לא היה לשמיים גבול, והנה היו לי קליפה ברורה ואטומה. ואזי הוא מתאר כיצד הוא לא אוהב את ראייה אחדה, אבל פה קרה לי גם משהו מעניין מבחינת תהליך היצירה, שלא כך קשור לנושא של ההרצאה הזאת, אבל אני אקדיש לו דקה וחצי.
תוך כדי כתיבה של הקטע הזה התגנב לליבי רעיון שאינני יודע מניין בא, ושמחתי עליו שמחה גדולה, והוא נעשה חלק מאוד מהותי בספר, דבר שלא תכננתי אותו מראש, בדרך כלל אני סופר די מתוכנן מראש. בשבועיים שחלפו עד שהגיעו המשקפיים החדשים, הוסיפו אבא ואמא להתווכח והשתתקו כל אימת שהתקרבנו כמתחווי אוזן. יעקב, וסקו דה גמא של הראייה, חלם על העולם מחדש שיגלה לפניו, התרוצץ והתנבא בשמחה ובעליצות. ואילו אני התכנסתי לתוכי והכנתי עצמי לקראת פלישתו של אותו עולם אל תוך עיניי. איש משנינו לא שיער מה עתיד לקרות, ואני יודע שגם את תופתעי מיד. משקפיים עלו הרבה כסף בימים ההם, והציוד החדש למאפייה קילה את כספם של הורינו. אבא, שמלכתחילה ראה במשקפיים פינוק מיותר, החליט לקנות רק זוג אחד שישמש את שנינו. את זה אני זוכר נהיה תוך כדי כתיבה, והתרגשתי התרגשות גדולה, כי זה לעתים נדירות קורה לי, שפתאום אני מרגיש ממש את כנפי המוזה מרפרפות על ידי. זה אולי קורה פעם פעמיים בכתיבה של רומן שלם. והוספתי עוד משהו שהרגשתי אז בילדותי, שהוא כמובן המספר נותן לאחיו את המשקפיים, הוא לא רוצה להרכיב אותם, ואחיו נהנה מאוד מן המשקפיים. הם הולכים ביחד לבית ספר, כשאחד רואה והשני לא כל כך. את מרבית השבועות הבאים הקדיש אחי ללימוד מחודש של העולם. ליד כל חפץ עמד, הסיר את המשקפיים ושב והרכיבם, וכך השווה את המראה המטושטש והמוכר לחדש, החד והזר. התלוויתי אליו כשלמד את הדרך מן הבית לבית הספר ובחזרה. הוא קיפץ והתרוצץ סביבי, תיאר לפניי בהתלהבות את כל פרטיו החדשים של מסלול הליכתנו, שלגבי דידי היו מיותרים לחלוטין, הציקו לעיניי בתובענותם, דרשו מהם תשומת לב מתמדת. אני מניח שהטינה שאני רוכש לאנשים חדי הראייה, תיירים מתנסעים אלה המסיירים בעולמי המאורפל, נולדה בימים ההם. עד עצם היום הזה אני סבור שהראייה המטושטשת היא ראייתו הנכונה של בן התרבות, שאין לו עוד צורך בעיני הנץ, באוזני העטלף ובנחירי הכלב. המשקפיים, שגם היום אני ממעט להרכיבם ומרבה לאבדם, נראים לי כסוג של מותרות היעה רק לציידים, למציצנים ולעשירים. ובכן, את רוב שנותיי עשיתי בירושלים, אבל השנתיים וחצי ההן שחיינו בנהלל, כשהייתי בין 9 ועד 11 וקצת, והקשר המאוד חזק למשפחה של אמי בנהלל, ובעיקר הסיפורים המאוד משמעותיים שסופרו לי בנהלל, הן על ידי הסבא והסבתא וגם על ידי אחיה ואחותה של אמי, משפחה שמספרת סיפורים, היו משמעותיים עד מאוד. זאת אומרת, אף שאבי היה קפדן מאוד מבחינת החינוך הספרותי שלה, של ילדה. שני הוריי היו בשנות ה-50 וה-60 הורים חריגים מן הבחינה הזאת, כי מעולם לא אמרו לנו, אל תקראו את הספר הזה, כי הוא לא בשבילכם, אתם עוד קטנים מדי, זה ספר למבוגרים. את זה מעולם לא שמענו. אבל כן שמענו ואף לקחו מאיתנו ספר שאמרו, זה ספר שכתוב לא טוב. אל תקרא את זה, זה לא כתוב טוב. זה הייתה מילה, זה היה משפט ששמעתי יותר מפעם אחת. וכך את מאהבה של לידי צ'טרלי קראתי בגיל 11. אני זוכר שהספר הגיע הביתה, אני ראיתי אותו ופתחתי ועניין אותי. התחלתי לקרוא, הם התבוננו בי, ראיתי שהם מסתכלים אחד על השני ולא אמרו דבר. אבל בגיל 14 לא השגתי במקרה, אלא קיבלתי מאבי את לוליטה, שיצא אז בפעם הראשונה בתרגום לעברית, והוא אמר, כך ותקרא, ואמר לי שאני אחשף לסגנון, לליטוש, לאלגנטיות של כתיבה, שאינני מכיר עדיין. אני כבר קראתי בגיל הזה ספרות למבוגרים, ואני ידעתי שלוליטה היא ספר סקנדליסטי שבארצות הברית אסור למכור אותו בחנויות עדיין וכו', ושאלתי אותו,
הוא אמר, תקרא, תקרא, זה ספר על ילדה בגילך. וחייך. ואני זוכר ששני הספרים שקיבלתי ממנו בגיל 14 היו מובי דיק, שאת מחברו הזכרתי קודם, ולוליטה. ושני הספרים הללו, אגב, מופיעים הרבה בתוך הספר עשיו, כספרים שאני פה ושם המספר שלי מתייחס אליהם. אני רוצה לצייר עוד תמונה ירושלמית אחת מן הכתיבה שלי, והיא תמונה שספגתי אותה כשכבר הייתי בחור צעיר, לא ילד. בשנים שהייתי בהן סטודנט באוניברסיטה העברית בירושלים, התפרנסתי בעבודה במגן דוד אדום בירושלים, הייתי נהג אמבולנס במשך 4.5 שנים, ואני זוכר כמה חוויות ליליות מאוד יפות, ואחת מהן הייתה, היו כמה גם מאוד משעשעות, עד כמה שחוויות של נהג אמבולנס יכולות להיות משעשעות, אבל היו גם כאלה. אחת מהן הייתה שהיינו נוסעים, הרופאה שעבדתי איתה באופן קבוע, אולי אתם, יש כאן מישהו שמכיר את שמה, דוקטור אילנה כוכן, היא חיה כבר שנים בארצות הברית, אבל אז הייתה רופאה צעירה, ואני עבדתי כמעט באופן קבוע איתה, והיינו נוסעים בכל משמרת, בערך ב3-4 בלילה, מאפיית אנג'ל הייתה מעלה את סמיכת הריח הנפלאה שלה, על שליש מהעיר, ואז היינו נוסעים לשם לקחת לנו כיכר לחם טרי, וזו הייתה ארוחת הלילה שלנו, היינו, אז חלבנים עוד היו שמים בקבוקי חלב ליד הדלתות, היינו גונבים ממישהו בקבוק חלב, צר לי אם זה מישהו מכם, ונוסעים לא מדלת אגב, שלא יקום ילד יתום מסכן בבוקר ולא יהיה לו חלב, אלא מהתבניות של החלבן. ואחר כך היינו נוסעים למאפיית אנג'ל. החנות של אנג'ל עוד לא הייתה קיימת. היינו נכנסים למגרש החנייה של המסעיות, נותנים לאחד הפועלים כמה גרושים ומקבלים כיכר לחם. ואז הייתי אומר לה, תראי את האנשים שבאים לקנות לחם בשלוש בלילה. יש כמונו עובדי לילה, נהגי מוניות, נהג אמבולנס, נהג מסעית, שומר מאיזה מקום, צוות של בית חולים שמחליף משמרת, היו כאלה. אבל היו אנשים שהגיעו למאפיית אנג'ל כמו לחדר מיון, שבאו לקבל תרופה, שהלחם הטרי שלהם, שהלחם היה תרופה. כי יש משהו בלחם שאיננו רק מזון לגוף, אלא גם מזון לנשמת האדם. ואני זוכר שהייתי מסתכל על אנשים שהיו יושבים שם ואוכלים, וראית שהם אוכלים לחם טרי מתוך איזו מצוקה שלא נותנת להם לישון, ובגלל זה הם מגיעים בלילה. ואת התמונה הזאת תיארתי שנים רבות אחר כך בספר, כאשר עשיו מתאר את המאפייה שלהם וממשפחה של אופים. בלילה היו אנשים באים אל המאפייה. היו בהם נוטרי שדות, מרססי מטעים, פועלים שסיימו את משמרת הלילה ורעב תקפם, אבל היו גם מי שבליבי קיניתי הנידונים, אלה שריח הלחם בא באפיהם, ענב צבריהם ומשחם אלינו. אחד אחד עלו והתרקמו מן החושך, בלילות חמים במיוחד או קרים במיוחד שבהם רבו הבאים, נראתה לי המאפייה כמרפאת שדה נידחת של נגועי געגועים, איש ומומו, איש ויגונו, איש ומכאובו, ישבו בחצר ולעשו את לחמם. רבים מהם לא הכרנו ולא ידענו את שמם וביתם. היו בהם נודדי השינה הגדולים שספרי הזיכרונות אינם מניחים להם להירדם. היו מאוהבים שהיפנוס בחלומות הראי האכזריים שלו הכפיל את מכאוביהם. היו מכוערים שלא יצאו מבתיהם אלא רק ברעלת האפלה. מחפשי ניחומים, משוגעים שביקשו לשרוף את כנפיהם מול חסד התנור. הם אכלו את הלחם בהתרכזות עצומה. המנוסים והמחורים שבהם כבר ידעו להביא דבר מה ללפת בו את פיתם. גבינה, מלפפון חמוץ, דג מלוח, גם תרמוס של קפה וספר לקריאה הביאו. לפעמים נכנסו פנימה וביקשו לרשות לטבול את הלחם בצלחת המלח העתיקה של דיידושקה מיכאל, או שהציצו בחלון לראות אותנו בעבודתנו. התנועות הבדוקות והמדודות של אבא, חום התנור, חוקי הברזל של התסיסה והתפיחה, כל אלה הרגיעו את נפשה. אני אסיים ברשותכם בסיפור ירושלמי קטן על אבי. אמרתי קודם שהמשפחה בנהלל
המציאה הרבה מאוד ביטויים, ובאמת עד היום השפה שלנו היא שפה שעשירה בביטויים של סבתא שלי, של סבא שלי, של הדודים, כל מיני ביטויים, כל משפחה מייצרת איזה מין מילון קטן, אבל אצלנו באמת זה היה קצת מוגזם, ויש שם ביטויים מאוד יפים, זה אולי להזדמנות אחרת, אבל גם אבא שלי פה ושם היה תורם את יכולתו, ואבא שלי גם היה בקי מאוד בתנ"ך ובעברית. ועכשיו אספר לכם סיפור שהתרחש ב-1961. השנה היא חשובה, כי היא 6 שנים לפני מלחמת ששת הימים. אני הייתי אז בן 13, ואבי ואני נסענו לשוק מחנה יהודה לקנות. בדרך כלל אמא שלי הייתה הולכת לקנות בשוק, כי היא ידעה לבחור פירות וירקות, והוא לא כל כך, אבל כנראה ש... לא יודע, נסענו אני והוא. היו הולכים אז... הולכים ברגל אל השוק, שהסלים ריקים, וחוזרים באוטובוס מן השוק, שהסלים מלאים, לחסוך כמה אגורות. קנינו, עלינו לאוטובוס והתחלנו לנסוע בחזרה, והנה ניגש לאבי אחד הנוסעים באוטובוס ואמר לו, יצחק, שלום, אתה אולי לא זוכר אותי, אבל למדתי איתך בכיתה ג' בבית ספר תחכמוני, ואבא שלי הוא לא כך זוכר פרצופים של אנשים, כנראה ירש את זה ממני, והסתכל עליו ככה, אבל הוא שמר על הרשת פנים נעימה, ואמר, כן, כן, בוודאי, והאיש אמר, ואני עוקב אחריך, קורא את שיריך בעיתונים, קניתי גם ספר שלך, הוא אמר, ואני אומר, לא כל כך בסדר, יש לי בעיות בנשימה, אני לא שומע בכלל באוזן אחת, עכשיו מצאו אצלי משהו בקרסול שצריך לנתח, וגם בכליה אחת, מאוד לא בסדר, וכאבי ראש נוראים, ואבא שלי מסתכל בו ובסוף תופח לו בעדינות על שכמו בחמלה ואומר, כעיר שחוברה לה יחדיו. אז זהו, אז בירושלים היום אומרים כעיר שחוברה לה יחדיו על ירושלים, כמו בתנ"ך. אצלנו אומרים כעיר שחוברה לה יחדיו על כל מי שלקה ביותר משני ליקויים. נגיד, מישהו בא הביתה ואומר, גם דפקתי את האוטו, גם נכשלתי בבחינה, ולא יודע, קיבלתי 0 בעבודה סמינריונית, וגם החברה שלי עזבה אותי, אומרים לו, כעיר שחוברה לה יחדה. כלומר, אדוני כלול בכל המעלות. למה אני מספר את זה? כי זה גם אומר משהו יפה על השפה העברית. אבי ידע תנ"ך היטב, והייתה לו יכולת של דרישת פסוקים, והתאמתם למציאות. אני זוכר שנחתם הסכם השלום עם, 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 עם מצרים, וישבנו בבית וראינו בטלוויזיה את סאדאת וקרטר ובגין על המדשאה של הבית הלבן, ואבא שלי היה מאוד נגד ההסכם הזה, והוא הסתכל בהם בתעוף גדול, בלחיצת היד המשולשת, ואז הוא ציטט עליהם את הפסוק מספר מלכים, והנה הארי והחמור עומדים אצל הנבלה, ככה. בספר מלכים זה סיפור על נביא מארץ יהודה שהולך להינבא בישראל, ואלוהים אוסר עליו לאכול לחם בישראל, ועליו לחזור מיד ליהודה, והוא שם, מישהו מטעה אותו והוא עושה את זה, ואז אלוהים משלח בו אריה שהורג אותו ולא נוגע בחמור. אז כשאבא שלי אמר, והנה הארי והחמור עומדים אצל הנבלה, הוא התכוון לזה שהאריה זה סאדאת, והחמור זה בגין, והנבלה זה קרטר. אז, ואז הוא אמר כך, ב-61, איש לא עשה מהפסוק, כעיר שחוברה לה יחדיו, ביטוי. זה לא היה ביטוי, זה היה פסוק תיאורי מתהילים בתנ"ך, שתיאר כנראה את הארכיטקטורה של ירושלים באיזושהי צורה, כשאתה רואה את ירושלים מהר הצופים או מהר הזיתים, יושב את העמק, צור המישור, אתה רואה את הגגות מלמעלה, מחוברים, צפופים, וכנראה שזהו תיאורו של מי שמגיע לירושלים, ואומר כעיר שחוברה לה יחדיו. רק בששת הימים, כשהעיר אכן אוחדה, נדרש הפסוק הזה כביטוי, ביטוי פוליטי, אמוני, כעיר שחוברה לה יחדיו, לאמור, התחברו החלקים המנותקים. והנה אבא שלי עשה מזה ביטוי 6 שנים לפני הפוליטיקה הישראלית. אני
לא מתפלא על זה, כי הוא גם כתב את השיר יום אחרי שתיגאל העיר העתיקה וכולי וכולי, אבל אני זוכר את הביטוי הזה היטב ואת דרך היווצרותו, אבל זה כבר באמת עניין לשיחה אחרת. רבותיי, אני מאוד מודה לכם על ההקשבה. אם יש למישהו איזה שאלה או הערה, אני יכול... תודה רבה.